מורכב היום בעקבות החידות שקיבלתי בדיבותה של אורית הראל מעמותת העמקים, מי שזוכר בית החידות בכפר יהושע, החידות של חמיצר, בכל מקום שנגיע, אתם תגידו לי אם גם כן או לא. אני לא רוצה לדבר ברע, כי... יהודה. העץ הזה בעצם הוא לזכרו של אלון גבאי. אבא שלו זה זה עם הסוס שהיה כרגע כאן, שהוא מטפח פה, זה אהרון גבאי, שהוא חוטב עצים ידוע וותיק בעמק, מי שמכיר אותו. תראו, יש המון גרסאות לגבי הסיפורים של האלונים. יש מה שנקרא אלון מקודש ואלון... ואלון, רוב עצי אלון שנשמרו בצורה כזאת, הם נשמרו כי היו, היה להם איזה קטע של קדושה, או קבר שייח, או איזה רבי, שפה הכל מלא רבנים ומקוואות באזור שלנו. בשנים האחרונות אני רואה שהוא הולך לנמק עוד יותר. שם פלח שלא קצת לא היה. הוא כתוב שם, בתאריך הזה והזה. הלאה, מה עוד? מגדל המים שטיבול. לא, מה הוא שימש? הוא נראה לספק מים, לא? אנחנו עשינו גם כמה פעמים פול, מונטמין רבות הלכתי ברגיל. כל פעם שאני רואה. בשומרים? כן. עכשיו הוא, אחד הדברים שכדאי לדעת גם, שבעצם אנשי טראסק, החבר'ה שאלכסנדר פן כתב עליהם וזה, וחבורת הרועים, זה בעצם, הם היו בעצם הגרעין של האזור הזה. גם של אנשי קריית עמל, הראשונים. לפני זה גם ישבו שפה אנשים מכפר חסידים, דתיים עם פאות, שלא הסתדרו פה. לא, לא. עם שתי ידיים. דור הגז, נחל קישון. תל קשיש, למה קשיש? מי יודע? מי קרא בגור? איפה אריק? אריק תמיד קרוא לפני זה. בעצם זה... באנו לכאן. באנו? תגיד, למה כומר והנחל? נחל רואים. קשיש מהמילה קסיס, קס בערבית, כומר, מי שיודע, קסיס, כומר. וזה מביא אותנו לסיפורים של נבי אליה. מי זה נבי אליה? מונטנגרו! רגע. יואו! מה, זה גם היה הרבה. אוי, זה כיף. אוי, הכבוד. כן. עודד, איזה הופעה. זה חמוד לאללה.